לך פה? כן. איפה תחת? זהו, הם כולם הלכו לישון. כולם. אמא. ביחד הם הלכו לישון. אתה שר להם נומי נומי? כשילד ישן וכל כך רגוע, איתה יש די, אחרון ודי. לא צריך כל כך הרבה, אחרון ודי. יש לך פה הרבה. יש לי. הנה, איפה? מי? לא, די. אני אקח את זה עכשיו לשם, בסדר? זה היה האחרון ודי. את זה נשמור לסבתא ולסבא. אבל יש לך עוד הרבה פה. נכון? על השולחן יש לך עוד הרבה. תסתכל על השולחן. הרבה. אבל אתה לא שר להם נומי נומי. אתה יודע לשיר להם נומי נומי ילדתי?